Capítulo 98, Perek Tzadik Het. Mizmor shiru l'Adonai shir hadash, ki niflaot asa, oshia lo imino uzdro akotsho, odia Adonai yeshuato, leinei agoyim gilat tzidkato, zachar hasdo, ואמונתו לבית ישראל ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ פצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור בכינור וכל זמרה בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויוש ובה, נהרות תמחה וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. Capítulo 99, Perek Tzadik Tet. Adonai malach irgezu amim, Yoshev keruvim tanut haaretz, Adonai betzion gadol, Veramu al kol amim, Yodu shimcha gadol venora, kadosh hu. ועוז מלך, משפט אהב, אתה כוננת מישרים, משפט וצדקה בעקב, אתה עשית, רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להדום רגליו קדוש הוא, משה ואהרון, בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם, בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו, אדוני אלוהינו, אתה עניתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם רוממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. קפיטולו סיין, פרק קוף. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו, כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו. ועד דור ודור אמונתו. לטרה וו. ויבואוני חסדך אדוני, תשועתך כאמרתך, ואני חורפי דבר, כי בטחתי בדבריך, ואל תצל מפי דבר אמת עד מאוד, כי למשפטך יחלתי, ואשמרה תורתך תמיד, לעולם ועד. ואתהלך ברחבה, כי פיקודך דרשתי, ואדברה בעדותך, נגד מלכים ולא אבוש, ואשתעשע במצוותך, אשר אהבתי, ואשא כפי אל מצוותיך,
אשר אהבתי ועשיחה בחוקיך. לטרה תית. טוב עשית עם עבדך, אדוני, כי דבריך, טוב טעם ודעת למדני, כי במצוותיך האמנתי, טרם עיני אני שוגג, ואתה אמרתך שמרתי, טוב אתה ומטיב, למדני חוקיך, תפלו עליי שקר זדים, אני בכל לב אצור פיקודיך, תפש כחלב ליבם, אני תורתך שיעשעתי, טוב לי חיוניתי, למען אלמד חוקיך, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וכסף. לטרה חט. חלקי אדוני אמרתי, לשמור דבריך, חיליתי פניך בכל לב, חנני כאמרתך, חישבתי דרכי, ואשיבה רגלי אל עדותיך, חשתי ולא התמהמתי, לשמור מצוותיך, חבלי רשעים עבדוני, תורתך לא שכחתי, חצות לילה אקום להודות לך, על משפטי צדקך, חבר אני לכל אשר יראוך, ולשומרי פיקודיך, חסדך אדוני מלאה הארץ, חוקיך למדני. לטרה זין. זכור דבר לעבדך, על אשר יחלתני, זאת נחמתי בעוני, כי אמרתך חייתני, זדים הליצוני עד מאוד, מתורתך לא נטיתי, זכרתי משפטיך מעולם, אדוני ואת נחם, זל עפה, אחזתני מרשעים, עוזבי תורתך, זמירות היו לי חוקיך, בבית מגוריי, זכרתי בלילה שמך אדוני, ואשמרה תורתך, זאת הייתה לי, כפיקודך נצרתי. לטרה למד. לעולם אדוני, דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך, כוננת ארץ ותעמוד, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, לולי תורתך ששועי, אז עבדתי בעוני, לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני, לך אני הושייני, כי פיקודיך דרשתי, לי קיוו רשעים לאבדני, עדותיך את בונן, לך אל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד. לטרה כף. קלתה לי תשועתך נפשי, לדברך איחלתי, קלו עיניי לאמרתך, לאמור מתי תנחמני, כי הייתי כנוד בכיתור, חוקיך לא שכחתי, כמה ימי עבדך, מתי תעשה ברוטפי משפט, קראו לי זדים שיחות, אשר לא כתורתך,
כל מצוותיך אמונה, שקר דפוני עוזרני, כמעט כילוני בארץ, ואני לא עזבתי פיקודיך, כחסדך חייני, ואשמרה עדות פיך. לטרה יוד. ידיך עשוני ויכוננוני, הבינני ואלמדה מצוותיך, יריך יראוני וישמחו, כי לדברך איחלתי, ידעתי אדוני כי צדק משפטיך, ואמונה איניתני, יהינה חסדך לנחמני, כאמרתך לעבדך, יבואוני רחמך וחיה, כי תורתך שעשועי, יבושו זדים, כי שקר עיוותוני, אני אשיח בפיקודיך, ישובו לי יריך, ויודעי עדותיך, יהי ליבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש. לטרה עין. עשיתי משפט וצדק, בל תניחני לעושקי, הרוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זדים, עיני כלו לישועתך, ולאמרת צדקך, עשה עם עבדך כחסדך, וחוקך למדני, עבדך אני, הבינני, ואדעה עדותיך, את לעשות לאדוני, הפרו תורתך, על כן אהבתי מצוותיך, מזהב ומפז, על כן כל פיקודי חולי שרתי, כל אורח שקר סניתי. לטרה סמך. סעפים סניתי, ותורתך אהבתי, סטרי ומגיני אתה, לדברך איחלתי, סורו ממני מרעים, ועצרה מצוות אלוהי, סמכני חיימרתך וחיה, ואל תבישני מסברי, סעדני ואיבשע, ואשע בחוקך תמיד, סלית כל שוגים, מחוקך כי שקר תרמיתם, סיגים השבטת חורישי ארץ, לכן אהבתי עדותיך, סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך יראתי. לטרה נון. נר לרגלי דבריך, ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיימה, לשמור משפטי צדקך, נעניתי עד מאוד, אדוני חייני כדבריך, נדבות פי רצן אדוני, ומשפטיך למדני, נפשי בכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח לי, ומפיקודיך לא טעיתי, נחלתי עדבותיך לעולם, כי ששון ליבי המה, נתיתי ליבי לעשות, חוקיך לעולם עקב. לטרה קוף. קראתי בחולב, ענני אדוני, חוקך אצורה, קראתיך הושיעני,
ואשמרה עדותיך, קידמתי בנשף, באשביה, לדברך איחלתי, קידמו עיניי אשמורות, לשיח באמרתך, קולי שמעך חסדך, אדוני כמשפטך חייני, קרבו רודפי זימה, מתורתך רחקו, קרוב אתה, אדוני, וכל מצוותיך אמת. קדם ידעתי מעדותיך, כי לעולם יסדתם. לטרה צדיק. צדיק אתה, אדוני, וישר משפטיך, ציווית צדק עדותיך, ואמונה מאוד. צמתתני קנאתי, כי שכחו דבריך צרי, צרופה אמרתך מאוד, ועבדך אהבה. צעיר אנוכי ונבזה, פיקודיך לא שכחתי, צדקתך צדק לעולם, ותורתך אמת. צר ומצוק מצאוני, מצוותיך שעשועי, צדק עדבותיך לעולם, הבינני ואחיה. לטרה פי. פלאות עדבותיך, על כן נצרתם נפשי, פתח דבריך יאיר, מבין פתאים, פיפרתי ואשאפה, כי למצוותיך יאהבתי, פנה אליי וחנני, כמשפט לאוהבי שמך, פעמי אכן באמרתך, ואל תשלט בי כל אבן, פדני מעושק אדם, ואשמרה פיקודיך, פניך אר בעבדך, ולמדני את חוקיך, פלגי מים ירדו עיניי, אל לא שמרו תורתך. לטרה תף. תקרב רינתי לפניך אדוני, כי דברך הבינני, תבוא תחינתי לפניך, כאמרתך הצילני, תבענה שפתי תהילה, כי תלמדני חוקיך, טען לשוני אמרתך, כי כל מצוותיך צדק, תהייתך לעוזרני, כי פיקודיך בחרתי, תאהבתי לישועתך אדוני, ותורתך ששועי, תחי נפשי ותהללך, ומשפטיך יעזרוני. תהיתי כשה עובד בקש עבדך, כי מצוותיך לא שכחתי. לטרה שין. שרים רדפוני חינם, ומדברך פחד ליבי, סס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב, שקר שנאתי ואתה אהבה, תורתך אהבתי, שבע ביום היללתיך, על משפטי צדקך, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול, סיברתי לישועתך אדוני, ומצוותיך עשיתי, שמרה נפשי
עדותיך ואוהבם מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך, כי כל דרכי נגדך. לטרה ריש. ראוני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי. ריבה ריבי וגאלני, לאמרתך חייני. רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. רחמך רבים אדוני, כמשפטיך חייני. רבים רטפיי וצריי, מדבותיך לא נתיתי. ראיתי בוגדים ואת קוטעת, אשר אמרתך לא שמרו. ראה כי פיקודיך אהבתי, אדוני כחסדך חייני. ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. קפיטולו 122, פרק קכ"ב. שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי, בית אדוני נלך, עומדות היו רגלינו, בשעריך ירושלים, ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים, שבטיה עדות לישראל, להודות לשם אדוני, כי שמה ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך, למען אחי ורעי, אדבר נא שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. קפיטולו 121, פרק קכ"א. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מקור רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. קפיטולו 120, פרק קכ"ף. שיר המעלות אל אדוני בצרת לי, קראתי ויענני. אדוני הצילה נפשי משפת שקר, מלשון רמיה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמיה? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. אויה לי, כי גרתי משך, שכנתי עם אהולי כדר. רבת שכנה לה נפשי, עם שונא שלום. אני שלום, וכי אדבר, המה למלחמה. קפיטולו 126, פרק קכ"ב.
Vav. Shir ha-malot, b'shuv Adonai et shivat Zion, ha'inu keholmim, az imale sehok pinu, ule shonen urina, az yomru bagoyim, igdil Adonai la'asot im ele, igdil Adonai la'asot imanu, ha'inu semehim, שוב אדוני את שביתנו, כאפיקים בנגב, הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו, הלוך ילך ובכו, נושא משך הזרע, בו יבוא ברינה, נושא אלומותיו. Capítulo 125, Perek Kuf Chaf Hei. Shir ha-malot, ha-botchim ba-adonai, ke-har Tzion lo-imot le-olam yeshev, Yerushalayim harim saviv lah, ba-adonai saviv le-amo, me-ata ve-ad olam, ki lo yanuach שבט הרשע על גורל הצדיקים, למען לא ישלחו הצדיקים בעוולת ידיהם. היטיב אדוני לטובים ולישרים בליבותם, והמתים עקלקלותם יוליכם אדוני את פועלי האוון. Shalom al Israel. Capítulo 123, Perek Kuf Chaf Gimel. Shir ha-malot, elecha nasati et einai, ayoshvi ba-shamayim, hinech einei avadim, el yad adoneihem, כהנה שבחה אל יד גבירתה, כן איננו אל אדוני אלוהינו, עד שיחננו, חננו אדוני חננו, כי רב שבענו בוז, רבת שבעה לך נפשנו, הלג השננים, הבוז לגאי יונים. Capítulo 129, Perek Kuf Chaf Tet. Shir ha-malot rabat tzeraruni mineurai, yomar na Israel, rabat tzeraruni mineurai, gam lo yachluli, al gabi harshu horshim, erichu leman itam, אדוני צדיק, קיצץ אבות רשעים, יבושו ויסוגו אחור, כל שונאי ציון, יהיו כחציר גגות, שקדמת שלף יבש, שלא מילך פה, קוצר ויחיצנו מאמר, ולא אמרו העוברים, ברכת אדוני עליכם, ברכנו אתכם בשם אדוני. קפיטולו 128, פרק קוף חף חת. שיר המעלות, אשרי כל ירי אדוני, ההולך בדרכיו, יגיע כפך כי תאכל, אשריך וטוב לך, אשתך כגפן פוריה, בירכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר, ירא אדוני, יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים,
כל ימי חייך, ורבנים לבניך, שלום על ישראל. Capítulo 127, Perek Kuf Haf Zain. Shir Hamalot Li Shlomo, Im Adonai Lo Ivne Bait, Shav Amlu Bonav Bo, Im Adonai Lo Ishmor Ir, Shav Shakad Shomer, Shav Lachem Mashkimei Kum, מאחרי שבט, אוכלי לחם העצבים, כן ייתן לידידו שינה, הנה נחלת אדוני בנים, שכר פרי הבטן, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים, אשרי הגבר, אשר מילת אשפתו מהם, לא יבושו, כי ידברו את אויבים בשער. שיר השירים אשר לשלמה ישכני מן השתיקות לפי יתובם דודך מיד לריח שמלך טובים שמן תורק שמך על כן על עמות האבוך ושכן יחריך נרוץ האביה שרים אבוך שחורני בן אבא בן אות ירושלים יאו לכדר קריות שלמה אל תראו שחרחורת ששזפתני השמן עיני מנך רובי סמוני נותר את הקרמים הרמי שלי אגיד לי שאהבה נפשי איך אתה רואה איך אתה עומץ בצהריים שלם היקרותיה על עדרי חבריך אם לא תדעי לך היפה בנשים
בגדי אותך על משכנות הרועים לסוסתי ברכבי פרוד מתיך חייתי נבוא לחיי שהמלך במסיבו נרדינה תנרחו צרור אמור דודי לי בן שדיילים יש כל הכל נח יפה רעייתי, נח יפה עיני חיונים הנך יפה דודי אפנעים אפעסנו עננה עוד בתי
Capítulo 130, Perek Kuf Lamed. Shir Hamalot, Mimamakim, Keraticha Adonai, Adonai Shima Bekoli, Tihena Ozneha Kashuvot, Lekol Tahanunai, Ima Vonot Tishmoria. Adonai mi yamod, kimcha haseliha, leman tivare, kiviti Adonai kiveta nafshi, velidvaro halti, nafshi la Adonai, mi shomrim la boker, shomrim la boker. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו.